ראיתי עוד ארבע שעות השעון הזריקות, שפר לוקח שלושה ופוגע! מפנה את עצמו, אבל כמעט הכל הולך היום לידיים של וויל סולומון, וזו הסיבה! 22 נקודות לסולומון, ומה שלא פחות משמעותי, שפר אולי לא יכול לדבר, אבל לקלוע הוא לא שכח. כמה שחקנים ישראלים יש להם את הקילינג אינסטינקט הזה לבוא, לתפור, פשוט לתפור אולי על המשחק הבא? קבל עוד אחד יואו! טוב שהוא הכפיף יואו!